כמה פעמים עמדת מול המראה, מתוסכלת ומבולבלת. איפה להתחיל? איזה צבעים מתאימים? איך ליצור לוק שבאמת מחמיא לך? גם אצל החברות התוצאות לא מלהיבות. אחת לא מצליחה למרוח כמו שצריך, אחרת לא מוצאת את הלוק שמתאים לה. להיראות טוב זה לא אמור להיות כל כך מסובך, אבל בפועל בנות רבות נתקלות באתגרים אמיתיים. איך לדעת מה מתאים לצורת הפנים הייחודית שלך? איך ללמוד טכניקות נכונות בלי מורה אישית? איך לזכור איך יצרת לוק מוצלח שעבד פעם? התוצאה, תסכול, חוסר ביטחון ותחושה שפור זה לא בשבילך, אבל זה לא צריך להיות ככה. אנחנו רוצות להציג לך את בלאפינה, אפליקציית טיפול חכמה המופעלת על ידי בינה מלאכותית. מהיום את כבר לא לבד מול המראה. אחרי תהליך הרשמה קצר מתחילים בזיהוי מבנה הפנים שלך בעזרת מודל למידת מכונה מתוחכם. האפליקציה סורקת, מבינה ומתאימה את הלוקים למבנה הייחודי שלך. תבחרי את הסגנון, בין אם זו יציאה, אירוע או יום עבודה, ומכאן ההדרכה האישית שלך מתחילה. שלב אחר שלב, בלאפינה מדריכה אותך בזמן אמת, מההתחלה ועד נגיעות הסיום. עכשיו התור שלך. ברגע שתתחילי, מערכת הפידבק שלנו תיכנס לפעולה. באמצעות טכנולוגיית ראייה ממוחשבת, האפליקציה תעקוב אחרי התנועות שלך, תנתח את הצבעים ותבדוק אם המיקום וההנחה מדויקים. היא תתקן בעדינות ותיתן חיזוקים. הכל בזמן אמת, כמו מאפרת אישית שמלווה אותך צעד אחר צעד. והכי חשוב, ההדרכה היא דינמית. היא מתאימה את עצמה לאירוע, לקצב ולסגנון שבחרת. סיימת? תוכלי לשמור את הלוק שיצרת. תמונה, מוצרים, ככה תדעי בדיוק מה עבד, ותחזרי אליו בלחיצה. בלאפינה מציעה עולם שלם של כלים ויכולות, אבל קודם כל זה את, הפנים שלך, הסגנון שלך והביטחון שלך.